היי, קודם כל תודה שבאתם. שעות כאלה זה לא טריוויאלי להגיע. אז אני עידן. ההרצאה הזאת היא האמת איזשהו סוג של שורט אדישן של ההרצאה. ההרצאה הזאת נעשתה לפני משהו כמו חצי שנה כשהייתי, אפילו יותר לפני כשנה, כשהייתי בתיקל. אז קודם כל קרדיטים זה אני רוצה לתת לתיקל, בלי קשר. היום אני כבר לא בתיקל. מה שכן, אני יכול להגיד שבמשך השנה הזאת, כשעקבתי אחרי הסטאק של נטפליקס, לא הרבה דברים השתנו, הקונספטים נשארו אותו דבר, אולי ככה כמה אקסטנשנים של סקיוריטי וכדומה, אז אלה הדברים היחידים שהשתנו. בסופו של דבר, הקונספטים נשארו אותו דבר, גם הקונספטים הארכיטקטוניים, שאנחנו נעבור אליהם בהמשך. אז היום אני VP Engineering בחברת זון, חברת סטארט-אפ, שבעצם אנחנו מאפשרים לגלות אנשים שנמצאים לידך. וחלק מהעקרונות שבעצם אני מדבר עליהם היום, הם גם מיושמים אצלנו בפעם השנייה. לפני זה עבדתי באיזשהו פרויקט בחברה אחרת גדולה, שזה הפעם הראשונה שיישמתי את אותם עקרונות. אז ככה אני יכול להגיד לכם שיש לי ניסיון ממש ממשי עם הסטאק הזה, זה לא עוד איזושהי הרצאה, איזושהי תיאוריה, איזשהו לייבריז כאלו אחרות. אפשר, אני יכול להגיד לכם מקור ראשון שהדברים האלה הם באמת עזרו לי קודם כל לחשוב ולשפר את הארכיטקטורה, גם אם לא משתמשים בכל הסטאק. ומעבר לזה, אני חושב ש... לא יודע כמה ממכם תאיפה, אני אשאל כמה שאלות כדי לראות איפה אנחנו נמצאים, אבל מי שכן יצא לו להתעסק עם מייקרוסרוויסס, אז נטפליקס הם באמת בין הראשונים שהכניסו את המתודולוגיה הזאת, והסטאק שלהם מאוד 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 עוזר באמת לעשות איזושהי כניסה ככה קלה לעולם הזה. אז קודם כל, באמת, מעניין ידעתי, אם יש מישהו פה שכבר יצא לו ככה להתנסות עם מייקרוסרוויסס אצלו בחברה, אפשר ככה בידיים, פחות או יותר? אוקיי. עכשיו, כמה באמת השתמשתם עם מייקרוסרוויסס ולא רק עשיתם ככה איזה... ונשאל שאלה אחרת. מי שכן עשה מייקרוסרוויסס, האם הוא באמת הקפיד על לשמור דאטה סורס ספציפי לסרוויס? כמה מכם יש? אוקיי. זה בדרך כלל הפילטר השני. וספרינג? ספרינג בוט, יש פה ניסיונים? אוקיי, מצוין. בסדר. אז ההרצאה קודם כל בנויה מאיזשהו אינטרודקשן קטן על מייקרוסרוויסס, ככה שאני לא אחפור יותר מדי על זה, אני בטוח ששמעתם. אחרי זה אני קצת אדבר על ספרינג בוט. כמובן שספרינג בוט זה פשוט אמצעי, אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את ה... באמת לעשות אימפלמנטציה של אותו סטאק של נטפליקס גם במקומות אחרים. לצורך העניין, בחברה אצלנו היום אנחנו עובדים עם ורטקס, אוקיי? וורטקס הוא גם די מייקרוסרוויס אוריינטד, ואני גם כן משתמש בסטאק הזה בשביל דיסקאבר, אני אדבר על זה בהמשך, יש לי בסוף איזשהו זמן קצת ל-Q&A. ההרצאה הזאת היא בנויה ברובה גם מדמויים, ככה שאני ממש מראה לכם ברילטיים איך הדברים עובדים, אבל מקוצר זמן אז אני לא אספיק להגיע לכל הדמויים, אבל הדברים החשובים אני כן ארצה להראות לכם. זהו. אז זו אג'נדה, אוקיי? מה שאני עוד פעם מתחיל, ובסופו של דבר, כמובן שאני לא אספיק הכל, אתם פשוט אני אעלה את המצגות, אתם תוכלו אחרי זה לקחת, יש לי GitHub אקאונט, תוכלו לעשות פורק לפרויקט, ופשוט לנסות בעצמכם. אז כמו שאמרתי, קצת רקע על מייקרוסרוויסס, כן? אז היה איזשהו טרנד, אוקיי? ושאת אותו טרנד אפשר היה לראות כאשר היו מחפשים את המילה ג'ייסון, אוקיי? איזושהי מילה של מייקרוסרוויסס. אפשר לראות איך הטרנד הזה לאורך הזמן, אוקיי, הלך וגדל. אם אנחנו רואים את האדום, אז זה בעצם הג'ייסון, רסט, כל מילים שמדוברות או מילי חיפוש בעולם של ג'ייסון ורסט, וסופ XML, כמו שאתם רואים, שזה משהו שהולך ודועך. ובעצם הג'ייסון רסט הזה סובב סביב העולם של מייקרוסרוויסס, אוקיי? אז ככל שתחפשו יותר קונוטציות בין ג'ייסון ורסט, תראו שיש באמת יותר דיבור על מייקרוסרוויסס. וזה משהו שבאמת הולך ונהיה יותר ויותר במשך אורך הזמן. אז מה זה בעצם מייקרוסרוויסס, כמו שאמרתי, ממש בקצרה, אוקיי? כי בטח כבר שמעתם. אז בסופו של דבר, זה לקחת איזושהי אפליקציה גדולה, מונוליטית, אוקיי? מי שבא מעולם ה-JBoss, או מי שבא מעולם ה-WebLogic, מי שעדיין נמצא שם, שזה גם בסדר. וככה רגיל איזשהו קונטיינר אחד גדול כזה, שהכל נמצא בפנים, שמלא את כל הסרוויסים עם ה-GMS providers וההייברנט בפנים. אז בעצם מייקרוסרוויס אומר, כל ארכיטקטורה, קח אותה ותפצל אותה למייקרוסרוויסס קטנים, כאשר כל אחד בעצם מפוקס על איזשהו דומיין ספציפי ועושה איזושהי אחריות ספציפית.
אז ככה, ממש בקצרה, כמו שאמרתי, small units of larger system, ממש יחידות קטנות של המערכת הגדולה שלכם. Not monolith, אז זה דיברנו. בסופו של דבר, כל מייקרוסרוויס צריך לרוץ בפרוסס משלו. כן, אני מציע במכונה משלו. כן, כי בסופו של דבר, אם המכונה נופלת עם כמה מייקרוסרוויס, אז הפסדתם. אז ככה, גם בשביל failovers ו-high-ability, אני כן מציע שכל סרוויס ירוץ במכונה משל עצמו. מכונות הן יחסית זולות היום. Communications, אז באמת, נטפליקס מסתמכת המון על HTTP. אני יכול להגיד לכם שאצלנו אני עובד עם ה-event bus של ורטקס, אז ככה אתם יכולים לעבוד על איזשהו event bus שתרצו, או לחלק את ההודעות, לקבל את ההודעות ולהעביר אותם בין המייקרוסרוויסס בכל מיני פרוטוקולים. אני אשמח גם לשתף את הדברים שאני מכיר גם בעולם של הרסט, גם בעולם של event busים אחרים. אז די חשוב שבאמת תחליטו על איזשהו פרוטוקול שבו המייקרוסרוויסס שלכם ידברו אחד עם השני, גם אינטרנל, גם אקסטרנל. SRP, Single Responsibility Design, זה הייתי קורא לזה ככה קצת אומנות. איך בעצם יש שאלה ששואלים, מתי אני בעצם מחלק סרוויס לשתיים? או מתי אני מאחד סרוויסים? אז זה ככה קצת עם הניסיון, ברגע שאתה מרגיש שהסרוויס שלך באמת יש לו איזושהי אחריות מאוד מאוד גדולה, שהוא עושה המון חלקים במערכת, זה מתחיל קצת להריח ולהרגיש שאולי באמת הגיע הזמן לחשוב איך אנחנו מפצלים אותו לשני חלקים. הרבה פעמים קרה לי גם שאיחדתי, אוקיי? אז זה איזשהו סוג של כזה ניסיון ומשחק ולראות בעצם איך המערכת, לאן היא מובילה אותך. בדרך כלל זה משהו שככה מרגישים אותו מיד אחרי שמבצעים אותו. והדבר האחרון, שאני יודע שזה אחד הדברים שקצת יותר קשה לעשות להם פור, זה independent data source. וזה מאוד חשוב. כבר ראיתי, שמעתי מאנשים שעושים מייקרוסרוויס, בסופו של דבר הכל מחובר לאותו Redis, הכל מחובר לאותו MySQL, הכל מחובר לאותו... לאותו נוד של מה שזה, איזה דאטה סורס שלא תבחרו, וברגע שאותו דאטה סורס נפל, אז בעצם כל המערכת שלכם שבנויה עם הרבה מייקרוסרוויס לא תפקדה. אז די כן חשוב להקפיד על העניין הזה שכל מייקרוסרוויס מסתכל על דאטה סורס משלו. נכון, זה עולה לכם ביותר מכונות, זה אולי עולה לכם בקצת יותר הלוקיישן של הריסורסים שלכם, אבל בסופו של דבר זה שווה את זה, ובאמת, אל תתפשרו על זה, כי קודם כל, המכונות, הדאטה סורסים עצמם הם הרבה יותר קטנים, כן? והיום אני לא יודע איך אתם משתמשים, באמזון או כל קלאוד סרוויס אחר, מאוד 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 קל להרים מכונות, יש בדאטה סורסים שונים, כן ממליץ להקפיד על ההפרדה הזאת. ולגבי העניין של מה ההבדל בין סואה למייקרו סרוויסס, מי שבא קצת מעולם של סואה, אז בסופו של דבר, הם לא באמת, סואה זה כן סוג של מייקרוסרוויס, כן? זה לא משהו שהוא שונה, פשוט ההבדל הוא שבמייקרוסרוויס אנחנו עושים איזשהו סוג של ריוזינג של אותם סרוויסים, אוקיי? כאשר אנחנו בעצם, במייקרוסרוויס אנחנו יכולים לעשות איזושהי פונקשנליטי ולעשות סקיילינג ביותר גבוה, אוקיי? סואה זה יותר דיבר על ריוזינג של קומפוננטות קיימות, אוקיי? לא ממש יצירה של קומפוננטות חדשות במערכת, וזה ההבדל העיקרי. עכשיו, אני תמיד אומר שהמייקרוסרוויסס זה לא פרי לנץ', כן? זה לא, יאללה, איזה מגניב, בואו נעשה עכשיו איזה 7 סרוויסים, כל אחד יהיה בדומיין שלו. זה לא פשוט, איך שזה נשמע, זה נשמע קל, אבל ברגע שמתחילים באמת להגיע לפונקציונליות שהיא טיפה יותר רצינית, יותר גדולה, אז בעצם אנחנו רואים את הבעיות. לקחתי את כל הבעיות המרכזיות, יש כל מיני בעיות, הבעיות המרכזיות ריכזתי אותן כאן, שברגע שתחליטו לעבור למייקרוסרוויסס, אם אתם כבר שם, יהיה לכם פשוט קל להיות aware אליהם. אז קודם כל, קונפיגורציה, כן? בעיה של קונפיגורציה. מה קורה ברגע שיש לכם כמה application properties מסוימים, שכולם צריכים לדבר עם כל מיני data sources מסוימים? מאוד קשה לנהל את הקונפיגורציה אינדיבידואלית. אני כן מציע להשתמש בקונפיגורציה גלובלית, אוקיי? גם לנטפליקס יש בסטאק שלהם משהו שאני לא מראה היום, דרך איך להפיץ configurations. אז זה דבר אחד. דבר השני זה אוטו-רג'יסטר. יש לכם כל מיני סרוויסים, נכון? עכשיו, כל מייקרוסרוויס גם יכול להיות לו כמה אינסטנסים, בשביל ה-availability, בשביל סקיילינג. אתם כן צריכים להבין מה כרגע נמצא למעלה. כן תשתמשו, לא תשתמשו בסטאק של נטפליקס, לא משנה מה. מאוד קשה לעקוב אחרי כשיש לכם הרבה סרוויסים ואין לכם איזשהו קונטרול פאנל או איזשהו דשבורד, שאתם יודעים מה נמצא למעלה, מה נמצא למטה, ולהגיב בהתאם.
ראוטינג ולוד בלנסינג, כמובן, ברגע שסרוויס אחד רוצה לדבר עם סרוויס אחר, בכל זאת, אנחנו לא רוצים שהוא יכיר אותו ב-IP, זה ברור, או שיכיר אותו בכל דרך אחרת, אנחנו כן צריכים לחשוב על איזשהו סוג של ראוטינג, איך אנחנו מעבירים את המידע הזה. אז כבר אמרתי פה, אני משתמש ב-Event Bus, אתם יכולים כאן להשתמש ב-HTTP, אבל איך לקחת בעצם את ה-IP מבלי להיות coupled לאותו סרוויס, זה משהו שצריך לחשוב עליו, כי אחרת זה יוצר בעיות. Log Management, אז היום יש כבר כלים, כמו קיבנה, לוקסטש, כן, שזה עובד day out of the box, די חשוב, בסופו של דבר, יש לכם 50 מייקרוסרוויסס, יש המון לוגים, טרנזקציות שעוברות בין מייקרוסרוויס אחד לאחר, מאוד קשה לעקוב אחרי זה, אתם חייבים איזשהו central of log management, שירכז לכם את הדברים האלה. אחרת זה יהיה בלתי ניתן לעקוב אחרי טרנזקציות. Circuit breaker, אוקיי? שבסופו של דבר, failures, המון סרוויסים, יותר failures. יהיה לכם הרבה יותר failures ממה שאתם חושבים מאשר אפליקציה מונוליטית, תהיו בטוחים בזה. סרוויס נופל, סרוויס עולה, סרוויס לא זמין. יש הרבה יותר failures ממה שאתם חושבים, וצריך לדעת איך אנחנו דואגים לזה. ובסופו של דבר, security. מה עושים עכשיו? יש לי 7 מייקרוסרוויסס, 8, 50, איך אני בעצם אוכף את ה-security? אז צריך לחשוב על זה, יש גם לזה פתרונות, JWT. מה שאני לא אספיק היום, אתם כמובן יכולים פשוט לשאול אותי אחרי, ואני פשוט אגיד לכם מהניסיון שלי, אני בכיף משתף את זה. אוקיי, ואז באמת מה שנקרא Open Source to the Rescue, ככה אני קורא לזה, אז יש לנו כל מיני טכנולוגיות Open Source שעוזרים לנו לגשר על אותם מכשולים. אז הראשונה זה בעצם OSS, שזה Open Source Software של נטפליקס. לשמחתנו נטפליקס ככה יוציאה את זה לפני שנתיים אני חושב, לפני שנה וחצי, שנתיים, היא החליטה שהיא מוציאה את הלייבריז שלה החוצה, ומעבר לזה היא אפילו עשתה איזושהי אינטגרציה עם ספרינג, שככה שמאוד מאוד מאוד קל להשתמש בטכנולוגיה שלהם בתוך ספרינג, כמה אנוטיישנס פשוטים, פשוט צריך להבין את הקונספטים, ובגלל זה אני שוב חוזר, מי שלא משתמש בספרינג, משתמש בסקאלה, או משתמש בנוג'ס, או משתמש בסתם איזה ג'אווה מיין, שהוא ללא קונטיינר, יכול עדיין להוריד את הלייבריז שלהם ולעשות איזשהו אינגייג'מנט עם הלייבריז, עם הנטוורק שלהם, עם הפריימוורק. אז בואו נדבר קצת על ספרינג בוט, אוקיי? כי עם ספרינג בוט, שהוא די בנדל ביחד עם הנטפליקס OSS, מאוד קל בעזרתו לכתוב קודם כל מייקרו סרוויסס. הרבה אנשים קוראים לספרינג אנטרפרייז שיט, הייתי אומר, אבל לא הייתי ככה ממהר לקרוא בשמות, אני חושב שהוא עושה עבודה טובה, הם יודעים איך להשתמש בו ובתלוי לאיזו מטרה. אז צורך העניין, מי שלא עבד עם ספרינג בוט, יש פה בערך איזה 4 שורות כדי ליצור קונטרולר שיודע לקבל כבר קריאות, כן, REST קונטרולר, this will actually run, אנחנו עושים איזשהו מיפוי, זהו, יש לנו מייקרו סרוויס באוויר, מריצים את זה, זה רץ ממש פשוט. למה ספרינג בוט? מאוד קל להתחיל איתו, באמת קל להתחיל איתו, כבר בא עם דיפולטים משל עצמו, ממש ממש קל. חלק אומרים שזה אולי מעצבן, כי אחרי זה קשה לשנות את הדיפולטים, אבל בואו נגיד של ה-get going, אני בעצמי לא יצא לי לשנות יותר מדי את הדיפולטים שהוא מתחיל איתם. common non-functional requirements, כמובן שזה די קשור לאותם דיפולטים שאני מדבר עליהם. אם אתם רוצים לשנות בכל זאת איזה שהם דיפולטים, הוא מאוד קל, הוא נותן לכם את האפשרות הזאת. וכמובן שבספרינג בוט, להבדיל מספרינג רגיל, יש לכם את הכל. יש לכם את הספרינג בטש, אינטגריישן, דאטה, זה שהוא נחשב בוט, זה לא אומר שאתם לא מקבלים את כל האקסטנשנים שאתם רגילים אליהם היום. אוקיי, אז ככה ממש בקצרה, איך בעצם ספרינג בוט מורכב. בסופו של דבר יש לנו את המיין לייברי של ספרינג בוט, שאותם אנחנו יכולים להוריד, מייבן, גריידל, אני אישית משתמש בגריידל. שמים לו איזה אנוטציה, enable auto configuration, וזהו. כל הדיפולטים כבר נמצאים בפנים. כל הדיסקריפטורס וכל הדיפנדנסיז, אתם מקבלים אותם בחינם. ספרינג בוט יש לו עוד איזה כמה כלים, שבאמת ככה מובילים לעולם של מייקרו סרוויסס, כמו הקיואטור, שבעצם נותן לכם סוג של תשקיף על איך שהאפליקציה שלכם, מה מצבה כרגע, מה ה-health check שלה, כמה זמן היא למעלה, הוא חושף את הדברים האלו. בסופו של דבר אתם יכולים ליצור איזשהו ג'אר אחד קטן, שימו אותו על המכונה,
ונגמר, כי הוא embedded. בעצם אתם יכולים להריד אותו עם Tomcat, אתם יכולים להרים אותו עם Jetty, אוקיי? אתם מפעילים אותו על המכונה, embedded, והוא פשוט רץ. יש המון samples, אתם יכולים פשוט לחפש ברשת, לא חסר כאלו. אוקיי, זון זה החברה שבה אני נמצא, ואני הולך לדבר על חלק מהדברים שאני מסביר היום, איך אנחנו מימשנו אותם בזון, אוקיי? אז ככה בגדול, יש לנו משהו כרגע בערך כ-20 מייקרוסרוויסס, 15 מייקרוסרוויסס. חלק מהקרונות שאני אדבר עליהם היום, אני אסביר איך אנחנו עושים את זה בזון, אוקיי? וככה אתם אולי תוכלו לקבל סנס אמיתי של מה שאני מדבר. הספרינג קלאוד ונטפליקס. אז הם התחברו ביחד, אמרו, אוקיי, יש לי פה תשתית טובה למייקרוסרוויסס, יש לי פה משהו כמו ספרינג בוט שאפשר להרים מייקרוסרוויסס עם קונטיינר בצורה מהירה. חשבו ביחד, עשו איזושהי אינטגרציה ביחד, ועל האינטגרציה הזאת אנחנו נדבר היום. Simple annotations, כמו שאמרתי, תכף תראו עם כמה נוטציות בודדות, הדברים באמת רצים. ספרינג OSS וספרינג בעצם לקחו את הקומפוננטות המרכזיות של נטפליקס, יש להם עוד כמה קומפוננטות, אבל המרכזיות זה Service Discovery של אוריקה, Circuit Breaker, שזה Hystrix, Intelligent Routing, Zuul, ריבון. מישהו פה יצא לו כן התעסק עם נטפליקס ועם הסטאק שלו? אוקיי, בפרודקשן? אז בואו ניקח איזשהו דמו קטן, אוקיי? שעם הדמו הזה אני ארוץ לאורך כל ההרצאה. שוב, אני לא אספיק לעשות הכל, אבל נעצור מתי שיסתיים הזמן. אז תחשבו על איזשהו אפליקציה כזאת של טיסות, אוקיי? איזשהו פלייט-אפ, יש לנו איזשהו קונסיומר, יש לנו איזשהו entry point למייקרו-סרוויסס, יש לנו load balancer שבעצם זה load balancer קליינטי, כן? להבדיל מ-ELB או כל load balancer אחר. יש לנו איזשהו API בשביל ה-Flight Service, אוקיי? Flight Service בנוי משלושה קומפוננטות, קופון סרוויס, Flight Booking Service ו-Baggage Service. סתם, ככה, יצא לי לחשוב, אני אוהב לזה. טס מדי פעם, אז ככה בזמן הטיסה חשבתי על דמו. ומסביב יש לנו, כמו שאתם רואים, קומפוננטות שהן Support, Infrastructure אני אקרא להן, Service Discovery, Hystrix, Turbine, ואנחנו פשוט נעבור אחד-אחד, נראה מה כל אחד עושה. אז בואו נדבר על אוריקה. מה זה אוריקה? בעצם אוריקה זה Discovery Service, אוקיי? עכשיו, Discovery Service זה מאוד חשוב, דיברתי על זה. אחד הדברים שיש לכם במייקרוסרוויס, יש לכם המון מהם, ואנחנו רוצים לדעת בעצם למצוא אחד את השני. אז במקום לחפש אחד את השני בצורה של Hard-Coded IPs, או אתם יכולים אולי בעצמכם לעשות עוד סרוויס שיגיש את אותם IPs. Netflix חשבה עליכם. ומה שהיא עשתה היא בעצם כתבה איזשהו סרוויס, שהוא נקרא אוריקה, שבאמצעותו כל הקלאוד מכיר אותו, כל הפרייבט קלאוד שלכם מכיר את אותו אוריקה, והוא ניגש אליו ואומר, שלום אוריקה, אני רוצה לגשת לצורך העניין מבגאג' סרוויס לקופון סרוויס. אני רוצה לגשת לקופון סרוויס, בבקשה תפנה אותי אליי, תפנה אותי אליו. עכשיו אוריקה לא יחזיר לכם IP ולא שום דבר, ברגע שאתם תרשמו קופון סרוויס, אז אוריקה כבר אוטומטית יחפש את ה-IP של אותו קופון סרוויס שנרשם אצלו, ופשוט יעשה רידירקט לקריאה. ככה שבעצם ה-IPs הם לגמרי שקופים בתוך המייקרו סרוויסס, או בכלל הלוקיישן שלהם. אתם צריכים להתרכז במקום אחד שנקרא אוריקה. מעבר לזה שאוריקה כתובה בצורה כזאת, שהיא עובדת מול כל מייקרו סרוויס בנפרד, ויודעת לקחת את המיקום שלו, לקחת את ה-IP שלו, וככה זה בעצם הם נרשמים שם. כן, זה רידירקט אפליקטיבי, ברור. אז בעצם, איך בנו יוריקה? כן? אז יש לנו, מבוסס על הארדביטס, כמו קלאסטר רגיל, כן? כל סרוויס בעצם מתקשר ליוריקה, אומר לו, היי, אני חי. יוריקה מחזיר לו איזשהו אק חזרה, ויודע שאותו סרוויס חי. וזה בעצם כל סרוויס עושה. עכשיו, מה שנחמד ביוריקה, גם שהם דאגו לעוד כל מיני דברים, כמו הייביביליטי, שתכף נראה את זה, וקשינג. גם אם בעצם באותו רגע הסרוויס לא הצליח לגשת לאוריקה, עדיין הוא שומר בקש שלו, באוריקה קליינט שלו, את ה-IPs האחרונים, ככה שגם אם הוא לא יודע לעשות רידירקט, הוא עדיין יכול לגשת לאותו דסטיניישן ולשלוח את אותה קריאה, אם הוא למעלה כמובן. אז כל הדברים האלה הם דאגו. מה שנחמד באוריקה גם זה הייביביליטי, כמו שאמרתי. ככה שאנחנו יכולים לשים כמה אוריקה סרוויס בכמה ריג'נים, מי שעובד עם אמזון.
וכל ריג'ן יכול להיות אותו אוריקה סרבר שלו, וכל הסרוויסס באותם, באותו ריג'ן מדברים אותו אוריקה סרבר. כאשר כל אוריקה סרבר גם מסתנכן אחד עם השני. זה בעצם סוג של רפליקציה. כל הדברים האלו שכמובן אפשר לבנות לבד, נטפליקס עשתה את זה ביחד. אז בואו נעשה איזה דמו קטן, אוקיי? בואו נראה איך זה נראה. יופי, זה נותן לי זמן. זהו, אז עכשיו רואים על... לא, לא, זה בסדר, זה בסדר, אתה לא אמור לראות את זה. אוקיי, זה רק דמו, זה לא אמור. אוקיי. אוקיי, אז זה הפאנל של אוריקה, אוקיי, זה הדשבורד שלו. כמו שאתם רואים, וואי, האמת שהאיכות פה לא גבוהה במיוחד. אז ככה, אני אספר לכם מה אני רואה, ואני מקווה שזה יעזור לכם להבין מה אתם רואים. אני יכול להגדיר? מה אתה עושה עם הקונטרול? כזה? כן. אחלה. זה עובד. מק זה עובד פשוט. בסדר. אז ככה כמה נתונים באוריקה, אתם יכולים לקבל נתונים על המכונה, current time, up time, threshold, שם איזשהו ככה מידע גנרי, כמה CPUs, memory usage וכן הלאה וכן הלאה. כל הדברים האלה אתם יכולים לקבל אותה על המכונה ו... אחרי זה, אם יש לכם איזשהו מוניטורינג סיסטם שבעצם אתם רוצים לקבל התראות, הוא יכול לנטר את זה בצורה מאוד פשוטה, זה מחזיר איזשהו ג'ייסון. אוקיי, אם אני אכנס לג'ייסון של ה... אני אפשר ממש לקבל ג'ייסון פרזנטיישן. אוקיי, טוב. תאמינו לי שאפשר לקבל ג'ייסון פרזנטיישן של הדבר הזה. האמת, זה ה-JSON presentation, ברגע שאני אוסיף עוד סרוויסים, אז ה-JSON הזה ישתנה. אוקיי. אז זה הדשבורד שלהם, סטטוס אפ, זה IP רצה, אוקיי? ובואו נראה איך אני עושה את זה בקוד. אז זה הפרויקט, ככה בגדול על הפרויקט בקוד, גם מי שרצה להוריד את זה אחרי זה מהגיטאב, זה בנוי בצורה כזאת. יש לנו קור. ויש לנו סופורט. בקור שמתי את כל הסרוויסים, את כל הביזנס לוג'יק, זה גם קטן? זה קומנד שיפט A. עוד קומנד פלוס? קומנד שיפט A. לא עבד. קומנד שיפט A לא עובד? אבל בוא נלך על החלק היותר קליל. איפה זה? אוקיי. איזה טראבל שוטינג פה, ו... מצוין. תודה. אתה גם מביא קפה? טוב. טוב, אז יש לנו... אז ככה, איך בנוי הפרויקט? יש לנו... הוא בעצם בנוי בצורה כזאת. יש לנו את הקור, ששם זה ככה ביזנס לוג'יק, baggage service, coupon service, flight booking service, flight integration service, שזה בעצם הכניסה ל-API. ויש לנו עוד איזשהו מודול, דרך אגב זה מולטי מודול גרדל פרויקט, מי שמכיר מייבן זה די דומה, פשוט פחות קוד, פחות XML, ובסופו של דבר יש לנו פה סופורט, בסופורט אני בעצם שם את כל האינפרסטרקצ'ר שלי, שזה אוריקה סרוויס, היסטריקס, ראוטינג סרוויס וטורבין. אז אוריקה סרוויס, איך אני מריץ אותו? פשוט יש לי כאן מיין, אני שם לו נוטציה enable Eureka server ו-that's it. הכל קורה מאחורי הקלעים. יש כמה הגדרות, כמובן שאפשר להגדיר את הפורט, ואפשר להגדיר את ה-high-ability, ואפשר להגדיר את הרפליקציות, לאן הוא צריך להסתכל, אבל בסופו של דבר זה המיין סטאף, וזה השם שלו, בבוטסטאפ YAML אתם יכולים לשים עוד כל מיני properties שהם לא הכי מעניינים. וזהו, אני בסופו של דבר הרצתי את זה, והוא למעלה. אוקיי? די פשוט. זה ה-local loss, שזה המכונה עצמה. תכף נראה איך דברים זזים פה. אוקיי. Hystrix.
כן. יש לו מנגנון של help עם weights, זאת אומרת, אם הוא עמוס מדי, אחד מה... כן. אז health ספציפית של אוריקה או health של הסרוויס שאתה פונה אליו, נגיד אחד מהעמוס, אחד מהארבע? אז תכף אולי זה יענה לך, הדבר הבא יענה לך בעצם, כל העניין של failures ועמוס וכדומה. אוקיי, circuit breaker. מישהו יודע מה זה circuit breaker? כן. כל הזמן אתה מרים את הדיפולט. טוב. אז מה זה circuit breaker? circuit breaker. אז קודם כל, כמו שאמרתי, בגלל שיש לנו הרבה microservices, אז יהיה לנו כנראה הרבה failures, אוקיי? זה לא בטוח שזה יקרה, אבל רוב הסיכויים, אנחנו מגדילים את הסיכויים שזה יקרה, ואי אפשר פשוט להגיד, אוקיי, בואו נחכה כשזה יהיה, ואז נטפל בזה. זה בטוח קורה. עוד הפעם, מאותה סיבה שיש המון HTTP calls, ויש המון internal call request, ו-request ו-responses. אז בסופו של דבר, נטפליקס חשבה גם על הדבר הזה, והיא נתנה איזשהו כלי שבעזרתו אפשר לנטר ואפילו לפעול עם איזשהו state of mind, מה עושים כאשר יש איזשהו failure. אז מתי קוראים failures? Remote calls, different machines, across network, נכון? לכולם זה קורה. API calls ו-dependencies, אוקיי? פתאום איזה מישהו החליט בצד השני של החדר להחליף את ה-API של המייקרוסרוויס למשהו אחר, ועכשיו אני כבר לא יכול, הוא כבר לא עונה לי, או שהוא עונה לי עם איזשהו 404. זה קורה לכולם, בטוח. ואז אחרי זה מאשימים אחד את השני, אני כן אמרתי, אני לא אמרתי. זה קורה לכולם. ואז זה בעצם התוצאה, Unresponsive Supplier, כן? Hang, נכון? הדבר הכי מצבן זה Hang, זה פשוט עומד. עומד ועומד, זה לא זז. זה אחד הפיילורז המעצבנים יותר. ובסופו של דבר, מה שזה קורה, יש איזשהו סוג של cascading errors, אוקיי? בגלל שקיבלתי error, אז אני מחזיר error למי שקרא לי, ומי שקרא לי מחזיר error למי שקרא לו, וכן הלאה וכן הלאה, ואז בעצם אנחנו לא יוצאים מזה. מה זה circuit breaker? circuit breaker, תחשבו כמו בבניין, אוקיי? יש בניין, ברגע שנופל החשמל, או שאתם מקרימים את ה... יש את עושים איזשהו קצר, קופץ הפקק. זה בדיוק מה ש... ככה זה בדיוק עובד. ברגע שיש איזשהו תקלה, איזשהו API, אני לא מצליח לגשת אליו, תכף נדבר מה זה לא מצליח לגשת אליו, תכף נדבר באיזה rate אני לא מצליח לגשת אליו, אבל היינו שברגע שאני לא מצליח לגשת אליו, והמערכת מחליטה שיש איזשהו קצר, היא פשוט מרימה את הפקק, אוקיי? ואז אף אחד לא יכול לגשת אליו יותר, וככה אנחנו חוסכים דברים כמו cascading errors ו-failures אחרים. איך זה עובד? האמת שיש איזשהו דיזיין, פאטרן שאתם יכולים לקרוא עליו, נקרא bulkhead pattern, אוקיי? במקור זה בא מימי הביניים, מעולם של הסירות, של ספינות, שבעצם ברגע שיש איזשהו leak, אז ככה משהו, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לארכיטקטורה של הספינות, כן? אבל באיזשהו leak, אז בעצם יודעים לסגור את אותו מחסום מאיפה שנכנסו המים, ואז ככה ה-leak לא עולה ומטביע את הספינה. אז מה בעצם הרעיון מסביב ה-circuit breaker, אוקיי? כי בסופו של דבר יש לכם API, אתם קוראים לאותו API, איך המערכת, איך נטפליקס מבחוץ ידע לנטר את זה וידע להגיד למערכת, תקשיב, ה-API הזה כרגע הוא תקול, אי אפשר לגשת אליו, תעשה משהו אחר. אז התשובה היא מאוד פשוטה, בסופו של דבר יש איזשהו ראפר, אתם יכולים, כל API, כל שלכם, או לא כל API, כל API קריטי לצורך העניין, אני גם לא הולך עכשיו ומפזר את אותם ראפרים בכל API calls, לא בגלל פרפורמנסס, כי נטפליקס הוכיחו שמבחינת פרפורמנס זה לא באמת משפיע. אז אתם לוקחים את אותם API critical שיש לכם, ואתם פשוט עוטפים אותם עם איזשהו אובייקט. אותו אובייקט יודע לנטר את מספר הפעמים שהצלחתם להעביר בקשה, את מספר הפעמים שהצלחתם לעשות איזשהו, מספר הפעמים שלא הצלחתם להעביר את הבקשה, ובסוף הוא מחליט האם להרים את הפקק או לא להרים את הפקק. אז, חלק מהדברים שאני עכשיו עובר פה זה דברים שכבר אמרתי, הוא בעצם עושה מוניטורינג לפיילורס, וגם מה שיפה במערכת זה שהיא מסוגלת להבין מתי להוריד את הפקק חזרה, אוקיי? מתי כאילו כן לאפשר לריקווסטים חדשים כן לעבור. זה ה... אחלה. תודה. אוקיי, נחבר את זה. זהו, קיבל? סגור את ה? סגור את ה? אוקיי.
מצוין, תודה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, בסופו של דבר, המערכת יודעת לבחור מתי להרים את אותו פקק ומתי להוריד את אותו פקק. בסופו של דבר, כל פעם שקורה דבר כזה, גם אם הצלחנו להתגבר על זה או לא, המערכת צריכה לעשות איזשהו לוג של העניין הזה. למה? כי מחר אנחנו רוצים לבוא בבוקר, או שאנחנו רוצים עכשיו לדעת מה קרה, ובאמת לבחון את זה אחרי שטיפלנו בבעיה. אוקיי? אז זה שטיפלנו בבעיה והבאנו איזושהי תגובה אחרת, כאשר משהו שהוא לא עובד, פשוט לא עובר, זה עדיין לא פותר את הבעיה. אנחנו צריכים אחרי זה לטפל בזה, עושים לזה לוג, ואחרי זה נחזור לזה. וזה בדיוק אחד הדברים שגם אנחנו מקבלים. אז מה קורה בעצם אחרי שיש לנו איזשהו ברייק? אוקיי? מה קורה ברוב המערכות? אז אנחנו צריכים לחשוב על כמה דברים. דבר ראשון, אולי איזשהו business decision. מה שיפה פה שנטפליקס בעזרת המערכת הזאת עוזרת לכם לחשוב על ה-API שלכם. ועוזרת לחשוב כאילו מה קורה במצב שנכשלים. צורך העניין בנטפליקס, אני לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל יש להם איזשהו recommendation engine של סרטים. אוקיי? עכשיו, אני מנוי בנטפליקס, ויש כל מיני סרטים, כל איזשהו ז'אנרים שאני מתעניין בהם, אוקיי? ויום אחד ראיתי ש... עכשיו, נניח, אתה בוחר ז'אנר של adventures, או ז'אנר של, לא יודע מה, horror movies, לא משנה. וזה בעצם ה-recommendation engine, יודע לתת לכם את אותם, את אותם המלצות של הג'אנרים שבחרתם, אותם preferences. ופתאום, יום אחד אני מקבל איזשהו ז'אנר אחר לגמרי, איזשהו, לא יודע, קיבלתי שם איזשהו ז'אנר של survival, לא יודע, קיבלתי איזה משהו שלא קשור בכלל לפריפרנסס של, שבחרתי בהתחלה. ובדיעבד, אחרי שקראתי את המערכת, הבנתי שהם מעדיפים לתת לכם איזושהי תשובה כשיש פייליור, אוקיי? כשיש איזשהו פייליור, לא אומרים, לא שמים את האופס הזה, או 404 הזה. בוא ניתן משהו, בוא ניתן איזשהו recommendation שהוא אמנם לא קשור לפריפרנסס, אבל לפחות החזרתי משהו. וככה הם עובדים, וה-API שלהם מאלץ אתכם, מאלץ אתכם לחשוב על default values ברגע שקורה משהו, כבר בקוד, כבר בקוד עצמו. אז אם לצורך העניין מישהו מבקש איזושהי בקשה ואני יכול לתת לו איזה משהו דיפולטי שהוא יוכל בינתיים לרוץ ולא להכשיל אותו, זה בדיוק המתודולוגיה שלהם. אז עומד פה משהו שהוא הרבה יותר מתודולוגי מעבר לאימפלמנטציה ולמוניטורינג ולכל מה שאני מדבר פה. שכל API call שאתם כותבים, לבוא עם state of mind ולחשוב, מה קורה אם ה-API הזה נכשל? מה אני יכול להציע במקום? אפילו אם אני לא אקלע ב-100% למה שהיוזר רוצה, לפחות אני אתן לו משהו, הוא לא יראה את האופס הזה. וזה מה שהם עושים. חלק הם נותנים partial content, לפעמים נותנים סתם איזה content רנדומלי שלא קשור. עדיין ה-failover יחזור, ואז ב-request הבא כנראה תקבלו את כן את מה שציפיתם לו. ואז בעצם הם הביאו את Hystrix. Hystrix זה המייקרוסרוויס, או זה בעצם הסופורט סרוויס שנטפליקס מציע בשביל לאכוף את כל הסירקט ברייקר מכניזם. אז ה-Hystrix, כמו שאתם רואים, פותח ב-2011, הוא כבר הרבה זמן נמצא בשוק, אז בשביל זה אני אומר, אל תפחדו לעשות איזשהו ראפינג מסביב למתודות שלכם. הוא באמת, כמו שאמרתי, עושה איזשהו איסולייטינג. איסולייטור בין ה-APIs שלכם בתוך הסרוויסים. הוא כבר לבד יודע להתעסק עם fallbacks ויודע מה לעשות ברגע שיש איזשהו failure, אוקיי? בדיפולט שלו. ובסופו של דבר, מה שיפה גם שהוא נותן לכם איזשהו דשבורד בחינם, תכף נראה את הדשבורד, נותן לכם איזשהו דשבורד בחינם שאחרי זה אפשר להסתכל ולראות מה מצב ה-APIs שלנו. עכשיו, אני חושב שזה מאוד נחמד שיש לך, אם יש לך המון מייקרוסרוויסס, מן הסתם גם אתה מחצין המון המון APIs, יהיה לך איזה דשבורד אחד מרוכז, שבעצם אתם רואים מה המצב ה-APIs שלכם. והוא עושה כבר אגרגציות של אותם APIs. כמה failures עברו, כמה success עברו, כמה default values הוא נתן. תכף אנחנו נראה את זה. אז איך זה בעצם עובד מאחורי הקלעים? יש דבר שנקרא Hystrix command. ה-Hystrix command זה בעצם אותו wrapper object שאני עליו מדבר. תכף נראה מה הוא עושה. ה-Hystrix command באמת, מי שמכיר, command pattern, כן, הוא בעצם, ככה, על זה הוא מבוסס, כאשר הוא עובד בפרד משלו, אוקיי? הוא בעצם עושה maintenance של thread pool, אוקיי? או בסמאפור, או ש-queuing request, הוא יכול להכניס אותם לאיזשהו request עם queue. ואם אותו thread pool הוא באמת מגיע למצב שאין לו יותר threadים לעשות, אז בעצם הוא עוצר את כל ה-request והוא עוצר את כל ה-dependencies, ואז הוא מבין שאוקיי, יש לי פה failure.
יש לנו כמה סוגים או כמה וריאציות שאנחנו יכולים להשתמש עם אותו Hystrix command בצורה סינכרונית, בצורה אסינכרונית ובאובזרבל. מישהו פה עבד עם RxJava קצת, אובזרבל, כן? אוקיי, נראה איזושהי דוגמה קטנה עם זה גם. אז Hystrix גם תומך בריאקטיב, אוקיי? ואפשר באמת לעבוד איתו ב-API שלו. אז זה די פשוט. אם אנחנו הולכים על הצורה הסינכרונית, שהיא מאוד פשוטה, בסופו של דבר, יש לכם איזושהי מתודה לצורך העניין generate service, אוקיי? עושה איזה משהו, שמים הנוטציה, Hystrix command, ובנוטציה אנחנו יכולים לתת את ה-value, fallback method, fallback invocation. בעצם, אם אותו API שעשיתם לו wrap, אוקיי? הוא נפל או שהוא לא זמין, אוטומטית, Hystrix יוביל אותו ל-fallback invocation שלכם. ושם תעשו מה שאתם רוצים, תקחו איזשהו דאטה מהקש, תלכו לאיזשהו דאטה סורס אחר, ומשם תוציאו את המידע. תעשו בסופו של דבר מה שאתם מחליטים לעשות. אפשר גם לעבוד עם פיוטשר, אוקיי? עוד הרציה שלו, לעבוד עם פיוטשר. וכמו שאמרתי, אפשר לעבוד גם עם observables בצורה סינכרונית לחלוטין, ככה שברגע שיש לנו on complete, או neo, או next, מי שמכיר RxJava, אני קצת אדבר על זה בסוף, אם יהיה לי זמן. יש לי זמן. אין לי זמן. אוקיי. מדבר על זה קצת בהמשך, איך מייקרוסרוויסס עובד עם RxJava. קצת אני צולל איתכם טיפה יותר, אוקיי? לפי הפיוקים, כן. איפה אתה מגדיר את הטיימאוט? או, בדיוק, זה על הצלילה הזאת אני מדבר. אז אני אומר, אני קצת אצלול, לפי מספר הפיוקים אני יודע מתי אני צריך לסגת, בסדר? אז רגע, באמת שלא רואים, אז בכלל, מה אמרנו? קומנד פלוס כזה? פה אין לי, אין סיכוי, אה? רגע. נכון, פלוס. איפה? ממש להגדיל. טוב, אני אקריא לכם מה שאני רואה ונסה לזרום עם זה. אז ב-Hystrix commands אתם יכולים בעצם להגדיר את הפרופרטיז שלכם. אם לא הגדרתם פרופרטיז בתוך ה-Hystrix commands עצמו, אז הוא פשוט ייקח את הדפולט. אבל אתם, כמו שאתם רואים, אתם יכולים נניח להגדיר כמה פעמים אני, כמה טרדים אני רוצה, אוקיי? כמה טרדים אני בעצם רוצה להשתמש כאשר אני מפעיל את אותו API call. או אם אני רוצה להגיד כמה פעמים עד שאני exhausted, כמה פעמים אני צריך לעשות invoke לאותה מתודה עד שאני מחליט שזה failure, שזה failure אמיתי. כמה פעמים אני צריך לקבל reject ולא success על מנת להחליט שזהו, זה failure. או כמה פעמים אני יכול להגיד, אחרי שקיבלתי סקסס, להרים את הפקק, כמו שאמרתי, ולהחזיר חזרה את המתודה המקורית לפעולה. כי בעצם, מה שהוא עושה, אם עשר, בוא נניח את צורך העניין שיש 10 סרוויסים, או 10 API calls שנכשלים. אין צורך עכשיו ל-API call ה-11, ה-12 וה-13, גם כן ללכת דרך אותה דרך ולהיחשל. פשוט ננווט אותו לדיפולט. אבל מה קורה אם ה-API call ה-14, ה-15 וה-16 כן מצליחים? אני כן רוצה להפעיל את המתודה המקורית. אז כל הפרופרטיז האלה מוגדרים בפנים. אוקיי? אז לשאלתך, מי שאל אותי? לשאלתך זה נמצא בפנים. כל הפרופרטיז. מה קורה אם הסרוויס הוא לא אידן פוטנט? אותו invoke function שהוא לא אידן פוטנט, אז כאילו הוא אצלי חצי, ואז הוא נתקע למשהו טיימאוט בגלל דאטאבייס, ואז הוא חוזר ומנסה שוב פעם להרציג. מה יקרה זה? איך הוא חזר? בסופו של דבר, מה הרספונס שחזר? 200? אם הוא לא חזר והוא hang, הוא ישחרר אותו עם טיימאוט, וזה גם ייחשב כפייליור. אם הוא הלך, לא חזר, הוא נחשב כהנג, אוטומטית הוא ייתן לו טיימאוט, גם אם לא הגדרת, שזה גם נחמד. הרבה פעמים אנחנו שוכחים לשים טיימאוט על איזשהו API, או אם שמנו, אולי שמנו לא מספיק טיימאוט. אוטומטית הוא נותן לכם איזשהו טיימאוט מכניזם, אם זה הנג, הוא יחתוך אותו, ויחשב כפייליור. כן, אחורה הקלעים. מה שהוא שם, כמובן. כן, אבל אם אתה משתמש במשהו שאין עליו טיימאוט, בסופו של דבר הסרוויס שלך יקרוס. כן, אבל הוא עוטף את זה עם איזשהו מעטפת, ואז עליה הוא שם את הטיימאוט, זה כל ה... אז יש לכם פה queue size, ויש לכם פה איזשהו, אתם רואים, volume threshold, ה-default value הוא 30. אחרי 30 ריקווסטים שהוא נופל, אז הוא כבר ירים את הפקק. ואז תלכו ישר אוטומטית לדיפולט ואליו. דרובקס קצת, בכל זאת, כן. מה לגבי רספונס טייפ?
מהבחינה, אז עוד הפעם, כל משהו כאילו לא 200, מבחינתו משהו שהוא לא 200, קודם כל אתה יכול להגדיר בדיוק, אתה יכול לראש את אותו קומנד ולתת לו את הקומנד פרופרטיז בעצמך, ולהגדיר מה זה פייליו ומה זה לא פייליו בעצמך. הדיפולט שלו משהו לא 200 הוא פייליו. אוקיי? אבל אתה יכול לעשות אקסטנד לאותו ראפר ולתת אותו כפרמטר, ואז בעצם לעשות לו ממש, זה שזה אנוטציה זה פשוט דרך אחת להשתמש בזה. אתה יכול לשחק עם זה איך שאתה רוצה. אתה יכול להגיד ש-404 זה סקסס מבחינתך. אני נראה לי פה פר, כאילו פר מתודה, אז אין פה איזשהו רפרנס לזה של ה-HTTP, נכון? מתודה עושה מה שהיא רוצה. מתודה עושה מה שהיא רוצה. אז אין פה רפרנס לזה שזה HTTP. לא. פשוט... לא, לא, לא. לפי אקספשן, בדיוק. שהוא לא המשיך פשוט. מה קורה עם סטרימי? מה endpoint streaming? תלוי. מה, אתה מדבר איתי מאיזה בחינה? תן לי דוגמה. כשאתה אומר סטרימינג, אבל איך הוא פתוח? מה, עם איזשהו ווב סוקט? זה לא בדיוק API קול. אני מנסה להבין. כל עוד יש... לא, אז כל עוד... כל עוד יש תעבורה, לצורך העניין, אותו קומנד לא ייפול. שאלה טובה, אבל. אני לא זוכר שמתי פעם אחרונה פתחתי ככה HTTP ארוך, בלי שהשתמשתי בווב סוקט או משהו כזה, ו... שאלה טובה, לא בדקתי. מה קורה אם פותחים HTTP עכשיו לזה 40-50? האמת שאם אתה תגדיר את הטיימאוט, כביכול של ההנג, לא יודע, ל-2-3 דקות, בגלל שאתה יודע ספציפית שאותו API call הולך לקחת הרבה זמן. לא, זה הק, כי הייתי מעדיף שהוא יעשה לי משהו. כן, זה סוג של הק. אני פשוט חשבתי עכשיו על איזשהו סוג של הק, אבל שאלה טובה. אז בכל זאת drawbacks, מה קורה מאחורי הקלעים? אז כל execution של command יש איזשהו סוג של queuing, אוקיי? scheduling, כי אנחנו בכל זאת, כמו שאמרתי, יש hang, צריך להתחיל לקרוא, צריך להגיד, אוקיי, כמה זמן עכשיו הפעולה הזאת נמצאת עד שקיבלתי תשובה, לפני שאני מכשיל אותה, ויש איזשהו context switch. אבל עדיין, כמו שאני אומר, כמו שאמרתי, נטפליקס, יש להם מעל 5 שנות ניסיון, הם משתמשים במערכת הזאת, הם לא ראו איזשהו drawback בפרפורמנסס עם כל הראפרים האלה. יש להם בנצ'מרקים מסודרים, אתם יכולים להיכנס ולראות, הם עשו לזה המון המון אופטימיזציות, גם ברמת הטרדינג, גם אתם יכולים להיכנס לקוד, הוא כמובן פתוח, תראו איך בעצם הם ימשו את כל הקונטקסט סוויץ' מאחורי הקלעים, נחמד. מבחינת ה-major cost או performance impact, לפי מה שהם טוענים הם לא גבוהים, וגם הניסיון שלי, לא הייתה לי עם זה בעיה. זה threat pool per API call? כן. כאילו, יכול להיות המון threading, לא? כן. זה אחד מהדרובקס, אבל אתה לא עושה... יש לו, כן, כן. אתה גם יכול אבל לקחת ועשות דלגציה לאיזשהו פול משלך. תשתמש באיזשהו פול משלך. עוד פעם, אתה עושה לו אקסטנד ואתה אומר, תקשיב, אני רוצה להשתמש בפול משלי, איזשהו common share pool או לא משנה מה, איזשהו library של pools, הוא גם נותן לך את האפשרות הזאת. אבל הדיפולט שלהם זה שלהם, כל אחד עם הפול שלו. בוא נראה איזושהי דוגמה, שיש לי זמן. אז אפשר ל... מה שאני הולך לעשות זה פשוט להרים איזשהו, עוד איזשהו סרוויס, אוקיי? בוא נגיד שאני מרים את אחד הסרוויסים, בוא נראה איפה אני. אוקיי, אז אוריקה נמצא למעלה. קודם כל אני מרים סרוויס, תשימו לב איך הוא הולך להירשם באוריקה באופן אוטומטי. עכשיו ידברו אחד עם השני, איזשהו הארדביט קטן. אפשר רק עם כתובת IP או שאפשר לדעת מה הפורט? אפשר לדעת גם מה הפורט, אפשר להחצין הכל. אז הנה, כמו שאנחנו רואים, נמצא קופון סרוויס שהרמתי אותו כרגע, אפשר להיכנס אליו, הנה הוא רץ על פורט 65, 64514, איזשהו פורט רנדומלי שהוא מקבל מאוריקה.
בסופו של דבר אתם יכולים גם להחצין את הפורט ממש לפה. עכשיו אני אריץ עוד איזשהו סרוויס שבעצם יריץ את אותו שיריץ את אותו API. אז נבחר איזשהו סרוויס. אז עכשיו מה שאני עושה, אני מרים את ה-Hystrix dashboard, מה שאמרתי שאתם מקבלים אותו בחינם. אוקיי, אז אם נסתכל שנייה מה מצבנו באוריקה, נראה שיש לנו את הקופון סרוויס, עכשיו הגיע הסרוויס השני, שזה איזשהו אינטגרשן סרוויס קטן. אפשר קודם כל לראות שהדשבורד למעלה. איפה הדשבורד שלי? זה ה-Hystrix דשבורד, אוקיי? ואז בעצם אני יכול להסתכל על איזשהו סרוויס שבעצם מדווח על כל ה-Hystrix command שלו, אוקיי? אז אם נגיד שהסרוויס שמדווח על ה-Hystrix command שלי הוא קופון סרוויס, שנמצא בפורט הזה, אז אני פשוט יכול להגיד לו, אני אכנס לפורט הזה, פה אני עושה איזשהו מוניטור לסטרים, ברגע שהוא יעלה, אז אנחנו בעצם נראה משהו כזה. פשוט מפאת חוסר זמן, אני רוצה להספיק איתכם עוד דברים, אבל בסופו של דבר אתם תקבלו משהו כזה. אופס, פריזנט. משהו כזה. זה נראה מפחיד. זה איזשהו ככה סקרינשוט כזה של המון API. כן. אז בסופו של דבר זה עובד על דיסקאברי, אוקיי? וזה שאתה שם את זה מאחורי לוד בלנסר, אין שום בעיה. לוד בלנסר הוא לא בכלל, הוא לא באמצע. הם בעצם משדרים על איזשהו פורט, אוקיי? אתה שם אותם על אותו סקיוריטי גרופ, אוקיי? אם ככה אתה באמזון. ובסופו של... מה זה? איך שה-API בא מבחוץ, אתה מגיע אליי, אתה מגיע לאחד מה-entry points שלך, תכף נחזור לארכיטקטורה, אני אראה לך, אז יש לך איזשהו entry point שהוא חשוף החוצה, הוא היחיד שאתה חשוף החוצה. ואליו אתה מגיע מה-load balancer, אבל בפנים אני לא צריך load balancer. אתה גם יכול איזשהו internal load balancer, יש פה את ריבון, אני אגיע, אני אדבר על זה. בכל מקרה, אז ככה בעצם נראה, ככה נראה הדשבורד שלכם. כמו שאתם רואים, יש פה סוג של, יש לנו, יש שם המון מיני גרפים, כאשר כל גרף בעצם חושף איזשהו API. אם היה לנו זמן, אז הייתי מראה לכם מה קורה כשאני מפיל את אחד ה-API ושאם אני מחזיר אותו חזרה, אז אתם רואים איך כביכול הסירקט, רשום פה סירקט, אז הסירקט הופך מ-open ל-close, זה נחמד, שוב פעם, פעת חוסר זמן. חמש דקות, בסדר. איך לפתוח, איך לעשות Hystrix dashboard, זה מאוד קל, אנוטציה, אוקיי? Enable Hystrix dashboard על סרוויס ואתם בפנים. אוקיי, טורבין זה בעצם אגרגציה של המון Hystrix dashboards. במקום להסתכל לסרוויס מאחד, אתם יכולים להסתכל לאיזשהו מקום שעשה אגרגציה של כל ה-API שלכם. הוא עושה את זה מאחורי הקלעים עם RabbitMQ. בואו נתקדם פשוט, כי יש לנו פה, אתם יכולים לקרוא אחרי זה קצת במצגות ולראות בעצם איך עושים את זה. בואו נדבר קצת על Netflix ריבון, אוקיי? זה בעצם load balancer קליינטי, לשאלתך. למה להשתמש בלוד בלנסר אינטרנל? יש הרבה איזושהי מגמה ויש איזשהו
איזושהי תתיות שאנשים, שחברות וכן יותר נוח להשתמש באיזשהו load balancer שהוא קליינטי, אוקיי? הוא מאוד, קודם כל, lightweight, ומה שנחמד בו שאפשר לעשות המון רולים, בצורה מאוד מאוד נוחה. אותם רולים אתם יכולים להתנהג בצורה שונה בכל API call. אז הוא מתנהג, יש לו את אותם רולים, הרולים הבסיסיים שלו הם די קונבנציונליים, round robin, response time weighted, random load balancing, ויש להם איזשהו custom rules משלנו, אוקיי? אז ככה, קצת לראות איך זה עובד. מה שנחמד, אם אתם משתמשים בנטפליקס ועם spring boot ביחד, אז כשאני הולך ל-load balancer ואני מבקש איזשהו סרוויס מסוים, תשימו לב שאני פשוט, ככה אני בעצם מקבל URL. אני לא צריך ל... אני פשוט מבקש flight booking service. מה שקורה מאחורי הקלעים, אותו מתודה הולכת ל-Eureka ואומרת, היי Eureka, תן לי IP של flight booking service אחד. Eureka הולכת לריבון, אומרת לריבון, ריבון, תבחר בבקשה איזשהו IP מאחד מהאינסטנסים שיש לך, וזה האינסטנס שיחזור אליי. זה ה-URL שיחזור אליי. אוקיי? אז שימו לב שברגע שאתם עובדים בתוך אותו internal cloud, אתם כבר לא צריכים לדבר עם IP, אז אתם פשוט קוראים לסרוויסים בשמות שלהם. אותם שמות שנרשמו באוריקה וכולם נהנים מזה. אז אני פשוט מתחיל לדבר בפלייטבוק סרוויס או קופון סרוויס, וככה לאורך כל האפליקציה מאחורי הקלעים, זה מה שקורה. אז ריבון עובד בצורה מאוד מאוד טובה עם REST טמפלייט, מי שבכל זאת מכיר ועובד עם ספרינג. זה ככה איזושהי דוגמה איך לעשות את זה. בסופו של דבר, כשאני אומר אני רוצה את ה-Baggage סרוויס, אוקיי, מאחורי הקלעים, מה שקורה, ה-HTTP תצא ל-IP הנכון שריבון הקצה לו. אוקיי? וזה אחד מהדברים הנחמדים שאתה מקבל באיזשהו load balancer קליינטי. הוא יודע לקחת שם של סרוויס, את השם של הסרוויס הוא הולך לאוריקה, ומתרגם אותו לאיזשהו IP מאחד האינסטנסים ה-available שלו, לפי איזשהו רול מסוים, round robin לצורך העניין, ומחזיר לך את זה, או שפשוט שולח את ה-HTTP request. נמשיך בלעדי הדמו. אפשר להיות זמן? בואו נשאיר את זה קצת כמה זמן דקות לשאלות. כן? טוב, אז פעת חוסר זמן, קצת שאלות, ככה של real-time scenarios או... כן. אמרת שהזכרת בהתחלה את הוורטיקס, איך הוורטיקס בעצם מתקשר לכל הסיפור? נכון. אז בעצם בוורטיקס, מה שקרה, השתמשנו ב-event bus שלו. ה-event bus של וורטיקס עובד עם Hazelcast. והייזלקאסט הוא, לא יודע אם מישהו מכיר, זה גם סוג של איזשהו דיסקאברי סרוויס. עכשיו, הוא עושה המון המון בעיות, הייזלקאסט הוא מאוד כבד, המסג'ז הם לא גרנטיד. החלטנו שאנחנו רוצים להחליף את הייזלקאסט ולעבוד עם קפקא, ולהעביר את כל ההודעות עם קפקא. אבל בכל זאת היינו צריכים איזשהו דיסקאברי, כי הייזלקאסט עשה את זה בשבילנו. רוצים לעשות איזשהו דיסקאברי, ואז השתמשנו עם אוריקה. ואני אומר שוורטיקס הוא לא ספרינג, ועובדה שאני עובד עם אוריקה. פשוט הייתי נרשם, ואז הייתי יודע מה המצב של כל האינסטנסים שלנו. כל מיקרו סרוויס ורטקסי, כן, הוא היה ורטקס, דרך אגב גם בתוך ורטקס הכנסנו את ספרינג שזה הרבה יותר קל, מאוד קל לשחק עם שני הדברים האלו. אז אתה יודע, מיקרו סרוויס עצמו הוא לא ספרינג? לא, לא, הוא ורטקס. כן. אז אני ממליץ להיכנס כן לאופן סורס של נטפליקס, לגיטאפ שלהם. ראיתי שהם מימשו את אותו סטאק בשפות שהם לא ג'אווה בייסט. לצורך העניין ראיתי שאני חושב, אני לא בטוח שהם עשו את דיסקאברי גם כתבו אותו גם בפייתון לצורך העניין. אז הם עשו איזה שהם אקסטנשנים לכמה שפות. שזה אני אומר, זה פשוט דרך נוכל להראות לכם איך בג'אווה נסעד, אבל נטפליקס בסופו של דבר עשתה אקסטנשנים לכל מיני שפות אחרות. וחלק מהדברים פה, גם אם אתה לא יכול מנטפליקס, אני לא חושב שזה מסובך לממש. Discovery Service או כל מיני, או חלק מהקונספטים פה. כן, אבל אם אתה גם משתמש באחד המוצרים שלהם, זה די מחייב אותה בכל שאר הסרוויסים להשתמש באותו מוצר. לא בהכרח, למה? עוד פעם, אם אתה מקפיד על מייקרו סרוויס ויש לך סרוויס אחד שמשתמש במשהו אחד. כן, אבל Discovery Service שלך הוא Eureka. לצורך העניין. נו, ומה הבעיה לעשות HTTP מכל קליינט לאוריקה? תעשה רג'יסטר עם HTTP לאוריקה שהוא תומך בזה? לא,
זה מה שבעצם קורה מאחורי הקלעים. זה כשאני אומר, כשאני רוצה לדבר עם איזשהו אוריקה סרוויס, מאחורי הקלעים קורית איזשהו HTTP request שבעצם שולח את הנתונים ושולח את כל ה... ושולח את מי אני, את הזהות שלי ועושה רגיסטרציה. זהו, עוד שאלות? כן. נכון. כן, פיין לא הגעתי, אבל כן. נכון, כן, אז שוב פעם, זה נכון אולי לגבי Hystrix קצת, ששם אולי הבעיה, אבל כל שאר הסטאק, לצורך העניין הוריקה, זה לא משנה מה תשתמש. כן, האקה רץ באיזשהו סרוויס, נכון? אותו סרוויס יכול, כמו שעניתי, אותו סרוויס יכול להירשם. אין שום בעיה ואיך אתה עובד. שאלה מה אתה צריך. עכשיו, אני לא אומר שתשתמש בכל הסטאק. יכול להיות שחלק מהדברים לא יעזרו לך, אוקיי? אם לצורך העניין יש לך איזשהו סטורם קלאסטר ואתה עובר מבולט אחד לאחר, אני לא רואה איך אתה יכול להשתמש בזה, כי אני לא יודע איך אתה יכול לעשות טראפ לבולט לצורך העניין. אבל בגדול הם הלכו על קונבנציות, הם אמרו רוב האנשים כן עובדים עם HTTP, גם, לא לכל API calls. בגלל זה אני אומר, לא כל API call מתאים לזה. אי אפשר לנוס את זה על כל API call. רגיסטרציות, כל מיני... אז קודם כל, אסינכרונוס נון-בלוקינג, עוד פעם, לא הגעתי פה, אני מראה פה איך בעצם עובדים עם RxJava, דרך אגב, שכולו הוא נון-בלוקינג, אם אתה עובד עם נון-בלוקינג קונטיינרס, וגם Hystrix תומך בזה. אז כן, יש פה איזושהי תמיכה, אני כן ממליץ לך להסתכל ולראות. אם יש איזה משהו ספציפי, נניח איזושהי טכנולוגיה ספציפית שאתה מעוניין לשמוע? אוקיי. מיד אחרי ההרצאה הבאה של אופן דיסקה, שאנחנו נדסקס כל הניסיון של כל אחד ונחליף את זה. אוקיי. תודה רבה, קודם כל, לעידן.